וואו, איזה חודש היה לנו. שתי ביקורות בלעדיות לפטרונים. הפתעה מטורפת במדד שגיליתי בדרום תל אביב. מה הדיאטנית החדשה שלי, תגיד? ביקורת על סושייה מסוכנת לבריאות. יואו, תשמעו, אתם מריחים. אני חושב שזה אולי אפילו תהיה סכנה בריאותית לטעום את הדבר הזה. ריח כזה חמוץ של הדג. נפתח אצלי קורס היין, המקיף ביותר בעברית ברשת. סדנת בשר עם פרק חדש כל שבוע, שיחת זום משותפת, ויש כמובן גם את כל הביקורות שהפטרונים קיבלו הרבה הרבה לפני כולם, ועוד סרטים ייחודיים רק לפטרונים. כן, זה אותו הדבר, זה חתוך של בלסמיה. הבנתי. בואו גם אתם, תצטרפו, תהיו פטרונים שלי. תאפשרו לי ליצור תוכן מדהים כל שבוע ושבוע. איך עושים את זה? פשוט. להיות פטרון זה קל. בסך הכל, אם אתם עכשיו באינסטגרם, בביו יש את הלינק. אם אתם ביוטיוב, גם שם, בעמוד הראשי שלי בערוץ, יש את הלינק הישר לפטרונים. ואם אתם לא מוצאים, בסך הכל, תעשו בגוגל פטרונים של ניב גלבוע. ותגיעו אליי לעמוד ותראו שם את כל הפרטים. אוהב אתכם.